אנחנו ניסע לשם ואני אביא לך את מה שביקשת. פליסה, אני תכף בא לך, קילי, בסדר? יופי. כשתסייני, תבואי תקחי את הכביסה. בסדר, בסדר. עוד חצי שעה אני אבוא. טניה, אחרי שתכניסי את מרים לחדר האוכל, תעברי דרך שלמה, הוא שכח את השיניים והוא לא יכול לאכול. תכף, רגע. אביגדור כבר התקלח? לא, אני כבר בא לקחת אותו. לאה, תגידי לקרוא, אני כבר בא, בסדר? חכי, אני אעביר לך שתי דקות. תליסה עוד דקה אחת ואני בא לעשות. בוקר טוב, אביגדור. אני באתי להעיר אותך כי אני יודעת שאתה לא אוהב לקום מיד כשאתה מתעורר. מה? מה זה, ישנת עם החולצה הזאת? מה, קר לי. אבל זה מלוכלך, אביגדור. וזה גם יש על זה כתמים של אוכל, אביגדור. וזה גם מסריח. לא נכון. זה לא נכון. אשתי הביאה לי מתנה, זה חדש. חדש? זה היה חדש לפני 3 חודשים. עכשיו זה כבר מלוכלך לגמרי. אביגדור, אני אקח את זה לכניסה, נותן לי את זה בבקשה. עוד 5 דקות אני אחזור ואנחנו נתקלח. היי חמודי, סליחה שהתעכבתי. למה לא נכנסת? חיכיתי לך. אתה יודע, כבר 2 שבועות לא סידרתי לאבא את הזקן, ואתה יודע איך, הוא לא נותן לאף אחד לגעת בו. אז חיפשתי את המספריים הטובות ולא מצאתי אותם. אני חושבת ששארתי אותם כאן, אז פשוט התעכבתי. לא חשוב, אמא, בואי נכנס, אבא, מחכי. אביגדור, תן לטניה לעזור לך להתקלח ותבוא לאכול. אני עייף ומגרד לי פה, הנה. זה לא בגלל זה, זה בגלל שהוא רוצה ללבוש את החולצה שלו עם המשבצות. ואיפה החולצה שלו? אשתו לקחה אותה הביתה? לא, אני שמתי אותה בכביסה. אז תדאגי שהיא תחזור אליו מהר, טוב? כנראה שהוא קשור אליה. אביגדור, החולצה שלך בכביסה. אני רוצה את החולצה שלי בחזרה. היא הייתה מלוכלכת. עוד כמה ימים והיא תחזור אליך נקייה. אני רוצה לאכול במיטה. אביגדור, אין שום סיבה שלא תגיע לחדר האוכל. אתה לא חולה, וזה טוב שתצא ותפגוש גם אנשים. אני מבקשת שתיתן לטניה... מירי ויעקב מחכים כבר שעה במסדרון. טוב, לכי איתם. תשמע, אני לא מוותרת לך. הכי קל בשבילי זה להביא לך את האוכל ולא להתווכח איתך. אבל לא טוב בשבילך שתישאר במיטה כל היום. אני מבקשת, טניה תבוא עוד כמה דקות, ואתה תתלווה אליה לחדר האוכל. מוסכם? לזה, זה לא מקום לאבא. אני עדיין חושב שמטפל בבית והיה פתרון יותר טוב. אתה מאשים אותי. אני לא אמרתי. אז בבקשה, גם לי קשה. אתה יודע יפה מאוד שאני הסכמתי למטפל שהיה לאבא, למרות שעל זה הלכו כל החסכונות, והוא עזב. אני לא פיתרתי אותו. אבל אתה לא זה שחי בסיר לחץ 24 שעות. מה שבטוח זה שהוא לא במצב כזה להיות פה. אני יודעת יפה מאוד מה מצבו של אבא. אתה לא מסוגל לראות את זה. אבל למה דווקא פה? במקום הזה הם לא שמים עליו. מימי, לא יהיה מקום שיספק אותך. ולי כבר אין כוח לעבור את זה מחדש. אני לא יודעת למה אנחנו חוזרים על זה שוב ושוב. היי, ויקי. מה שלומך? הגעתם? היי, אבא. היי. כבר אכלת? לא. למה, אתה לא רעב? אני רעב. אתה מרגיש לא טוב? אני בסדר, רק רעב. תסתכלי מה השעה. זה ממש בלתי נסבל. נמרוד, אני אדבר עם יפה. אמא, אני יודע בדיוק עם מי לדבר. נמרוד. טוב, נמרוד יביא לך ארוחה. הכל יהיה בסדר. למה לא אמרת ליפה שאתה רעב? ישנת טוב בלילה? לא כל כך טוב. לא? לא. למה מה? זה גירד לי בזקן. באמת? כן. מה יש לך שם? אני אבוא מחר עם מספריים, נסדר לך את הזקן יפה. אתה רואה מחר? בטח. שלום. שלום, אני צריך לדבר עם רמי. רמי בהשתלמות, תחזור מאוחר יותר, אני יכולה לעזור? אני הבן של אביגדור זמיר, יש לי כמה שאלות שקשורות לטיפול שהוא מקבל.
הבנתי. תנסה לדבר עם יפה, היא בטח תעזור לך. תודה רבה לך. כן, בדיקות דם, שתן. כן. סליחה? רק שנייה, רגע, בבקשה. כן. שלחה. אוקיי, כן. אוקיי, כן, כן, סליחה. כן? השעה 8:45. אבא שלי לא אכל כלום מאתמול. אני יודעת, אבל הוא לא רוצה לבוא לחדר אוכל. ובגלל זה הוא לא אכל כלום? אני... זה לא טוב שהוא לא בא לחדר אוכל. הוא חייב ללכת לבוא, לשבת עם האנשים. טניה, מה עם השיניים של שלמה? אני כבר בא לקחת אותם. סליחה, אני עוד 5 דקות אחזור, ואני... אני כבר אדאג לאבא שלי, אני רק רוצה לדעת מה היה קורה אם אני לא הייתי מגיע. מה היה קורה? תפתח את הפה. וככה, הנה אנחנו לא מתלכלכים, אתה רואה? ככה זה טוב. הנה אנחנו לא מתלכלכים, אתה רואה? ככה זה טוב. אני צריך ללכת לעבודה, ואל תדאג, אבא. מעכשיו, אמא, תאכל איתך כל בוקר, נכון, אמא? אני אראה אותך, אבא. ביי. ביי. ויגילי, אתה יודע שבעוד שבוע יום הנישואין שלנו? אני יודע. באמת? זכרת? בטח זכרתי. זה היה לפני 5 שנים. 5 שנים. 5 שנים היפות של חיי. ויגי. ויגילה. מגרת? כן, וגם כואב. אל תדאג, זה בטח משהו אלרגי. אני אדבר עם רופא אור שיראה אותך. בינתיים אני אביא משהו להקל עליך. אני רוצה לשירותים. אני אשלח מישהו לעזור לך. סוף שבוע שעבר עשינו את הצניחת רענון הזאת בגמר המילואים. כן? נזכרתי, זה היה ביום הכיפורים. הייתי בחטיבת הצנחנים, גדוד 101. אני יודע, אבא, אני יודע. אתה יודע מה העץ הזה מזכיר לי, אבא? מה? אתה זוכר שעשינו את הטיול הזה, שעבדת בחברה להגנת הטבע? כן. אני הייתי בן כמה, 10-11, טיפסתי על עץ גבוה גבוה ככה, ואמא נכנסה להיסטריה. תגיד לי, מה היה יותר קשה? להוריד אותי מהעץ או להרגיע את אמא? להרגיע את אמא. בטוח? בטוח. אלה היו שנים יפות, אה? כן, כן. נזכרתי. הייתי בחטיבת הצנחנים, גדוד 101. אבל דיברנו על זה לפני 2 דקות. בטח. בטח דיברנו על זה. מה קורה, אבא? קר לך? כן, ממש קר לי. אני אביא לך משהו ללבוש. אולי תביא לי את החולצה שאמא קנתה לי אתמול. איזו? החולצה המשובצת. אבא, זה אני קניתי לך. יום ההולדת.
אתה? אני אביא לך, אני כבר חוזר הבא. שלום, אפשר לעזור לך? אני מחפש את החולצה המשובצת של אבא. אה, כן, היא לא פה, היא בכביסה, היא הייתה מלוכלכת. טוב, אני אקח לו משהו אחר. תודה. היי, אמא. היי. היה לאבא קר, הבאתי לו משהו ללבוש. יופי. זה לא החולצה עם המשבצות. בכביסה החולצה. אבא. מצאת את המספריים, אמא? קניתי חדשות, אבל שכחתי אותן בתיק השני. לא נורא, אנחנו נסדר לו את הזקן מחר. אני דווקא אוהבת אותו ככה, פרוע. מזכיר לי את שנות ה-60. היה לי זקן ארוך ואת לא השתמשת בחזייה. ויגי, ויגי, הילד פה. כן. אני כבר מגיע, שיחכה לי במשרד. אמא, אני חייב לזוז. את נשארת עד הערב, נכון? אני, יש לי תור אצל... כן, אני נשארת. ביי, אבא. ביי, ביי. ביי, אמא. ביי. ראיתי מישהו לובש את החולצה של אבא שלי. אני מצטערת, אבל אתה צריך להבין שזה קורה פה. תראי, אתם לא מכירים את אבא שלי. אתם לא יודעים מי הוא היה, אתם חושבים שהוא חפץ, אבל הוא לא, ואני לא ארשה לאף אחד לדרוך עליו. למה אתה מדבר ככה? אני מציעה שתרגע ונברר מה קרה. אף אחד, אבל אף אחד לא מורשה ללבוש את הבגדים של אבא שלי. ואני דורש שיחזירו לו את כל מה ששייך לו עכשיו. סליחה, אני נעמי, עובדת הסוציאלית. פשוט שמעתי שיש פה איזה בעיה ו... אני לא יודעת, אני גומרת פה לעבוד בעוד כחצי שעה, אם אתה רוצה להיכנס אליי? תודה רבה, אני את מה שהיה לי להגיד, אני אמרתי. בוקר טוב, אביגדור, איך ישנת? לא ישנתי. למה? זה כואב ומגרד לי פה, הנה. תן לראות. וואו, הכל אדום. אני הולכת לקרוא ליפה. אמא, אני מבין שקשה גם לך, אבל אני מבקש שתקשיבי גם לצד שלי. המקום הזה הוא קטסטרופה. הם מתייחסים לאנשים כמו אל עדר בקר. זה לא מדויק. למה את לא מרשה לי לדבר עם המנהל? אני לא רוצה שהוא... שמה? הם התנקמו אחר כך באבא? תראי, גם את חוששת. אף אחד לא מבטיח לך שבמקום אחר יהיה יותר טוב. אמא, בשבילם הוא עוד זקן תחן. סתם מישהו בשם אביגדור. הוא אבא שלי. הוא בעלך. אתה לא צריך להזכיר לי את זה כל הזמן, זה לא הוגן מצדך, ואתה יודע את זה. הוא הסכים להיכנס לשם רק בגללך. את בעצמך ראית שהוא לא במצב כזה רע. אבל עד מתי? זה הולך ומתדרדר. כן, כן, כנראה שצריך להחליף לו את התרופה. זה נראה כמו פטריה. אני אדבר עם הרופא ונחליט מה לעשות. בינתיים ניתן לטניה לקצר קצת את הזקן, כדי שהמקום יהיה מעוברר. טוב? מסכים? זה מגרד. אני אביא לך משהו להקל. נו, ראית? עכשיו אנחנו נסדר הכל. תזיז את היד. ספריים. נתחיל? אבא,
אבל זאת הייתה טעות. וטעויות קורות בכל מקום. הטעות הייתה להכניס אותו לפה. אתם חושבים שאם האנשים האלה שותקים, הכל מותר לכם. אפילו את התרופות. החלפתם לו, לא מצאתם לנכון לידע אותנו. אבל לאבא שלי יש מזל, יש לו משפחה ואנחנו דואגים לו. גם אנחנו דואגים לו. אבל אתה צריך להבין שאי אפשר לידע כל הזמן, על כל דבר, על כל תנועה. במקום הזה יש עוד 80 איש שזכאים לתשומת לב. אנחנו לא יכולים לרדוף כל הזמן אחרי בני המשפחה. את הזמן שלנו אנחנו רוצים להקדיש לטיפול בזקנים. או שהיית מעדיף שנתקשר אליך כל פעם שרוצה ללכת לשירותים. יש גבול, לא? 90 שנה אני סידרתי לו את הזקן. תאמיני לי שאני מבינה לליבך, אבל הוא הסכים. אתה הסכמת שיגלחו לך את הזקן. איפה הזקן שלי? מה קרה לזקן שלי? אני חושב שאתה עושה עוול לאבא שלך. אני, אדוני, מחזיר לו את הכבוד. סבן את הקו. קם, קם. אתה רוצה לקום? חכה, אני אעזור לך. חכה, חכה. מוי! וואו! לאט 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 לאט, אתה יכול להתחלק באמבטיה לאט לאט. לאט לאט. היי, מה? היי. טניה, איפה טניה? אבא, אתה לא בבית אבות, אתה בבית עם אמא. תגיד לטניה שאני רעב, בבקשה. תגיד לטניה שאני רעב, בבקשה. איפה טניה? תגיד לטניה שאני רעב, בבקשה. תגיד לטניה שאני רעב, בבקשה.